הנושא שלנו היום, כפי שאתם רואים בדפי המקורות, היבטים הלכתיים, רפואיים ופסיכולוגיים של איסור הונאת דברים. מה זה הדבר הזה, האיסור הזה שנקרא איסור הונאת דברים? יש גמרא מאוד מאוד מפורסמת שמספרת לנו מה קרה אחרי חורבן בית המקדש השני. בית המקדש השני חרב בגלל שנאת חינם. רבי עקיבא מנסה לחנך דור של ואהבת לרעך כמוך. והגמרא מספרת מה קרה לניסיונות של רבי עקיבא. הגמרא אומרת ככה, במסכת יבמות, זה המקור א', יבמות ס"ב עמוד ב'. אמרו 12,000 זוגים תלמידים היו לו לרבי עקיבא. כבר כאן הגמרא רומזת, הגמרא לא אומרת 24,000, כבר הגמרא רומזת לנו כאן מה קרה לתלמידי רבי עקיבא. 12,000 זוגים, כל אחד היה לו רק את הזוג שלו, את הזוג שלו שאיתו הוא יכול היה להסתדר, את הזוג שלו שאיתו היה עושה, איך נאמר בלשון שלנו היום, את הקומבינות שלו. 12,000 זוגים תלמידים היו לו לרבי עקיבא, מגבת ועד אנטיפרס, וכולן מתו בפרק אחד מפני שלא נהגו כבוד זה לזה. והיה העולם שמם, עד שבא רבי עקיבא אצל רבותינו שבדרום, ושנאה להם רבי מאיר ורבי יהודה. כשאומרים רבי יהודה בכל מקום בש"ס, הכוונה לרבי יהודה בר אלעאי, ורבי יוסי, הכוונה לרבי יוסי בן חלפתא, ורבי אלעזר בן שמוע, והם העמידו תורה אותה שעה. תנא, אומרת הגמרא, כולם מתו מפסח ועד עצרת. אומרת הגמרא, כולם מתו מיתה רעה. מה היא מיתה רעה? אמר רבי נחמן, אזכרה. אז יש לנו פה כמה דברים. א', אומרת הגמרא שהם מתו בגלל שלא נהגו כבוד זה בזה. מה פירוש לא נהגו כבוד? על איזה איסור הם עברו בזה שהם לא נהגו כבוד זה בזה? זה דבר אחד. דבר שני, המחלה שבגלל שהם מתו, אמר רבי נחמן, היא האזכרה. המהרש"א אומר שאזכרה, מתי מופיעה? מה זה אזכרה? אזכרה זה המחלה שאצלנו היום נקראת דיפטריה. זה מחלת גרון מדבקת. הקרום מרירי בגרון מתנפח, יש איזו הרגשה של מחנק. זאת מחלה בזמנה הייתה מהקטלניות ביותר, שמשהו מין איזה מיטה חניקה. בזמן בית המקדש השני היו בני המעמד היו צמים יום אחד בשבוע שלא תיפול אזכרה בתינוקות. המחלה מתחילה בבני המעיים ומסיימת בהרגשה של מחנק בגרון. הגמרא במסכת שבת אומרת, אזכרה באה לעולם, יש כמה דעות בגמרא, דעה אחת אומרת על מעשר, דעה שנייה, אזכרה באה על לשון הרע. רבי יהודה בר אלעאי אומר, למה המחלה הזאת מתחילה במעיים גומרת בפה? אומר רבי יהודה בר אלעאי, הכליות יועצות לב מבין, אבל הדבר האחרון זה הלשון. הלשון הוא המדבר, הוא החותך, הוא המסיים את הדברים. אומר המהרש"א, אחד מגדולי חכמי ישראל לפני כמה מאות שנים, כשהגמרא באה ואמרה לי שתלמידי רבי עקיבא מתו במיתת אזכרה, אם אנחנו נחבר את הגמרא ביבמות ואת הגמרא במסכת שבת, מזה תלמד שכל אחד מהם היה מדבר לשון הרע על חברו והיה מספר בגנותו של חברו. זאת אומרת, כשהגמרא אמרה לא נהגו כבוד זה בזה, זה שהיו מספרים אחד בגנות השני והיו עוברים על איסור לשון הרע. כי מה הסימן ללשון הרע? אמרה הגמרא שזה האזכרה הזאת, שזאת המחלה הזיהומית בגרון. זה הדברים של המהרש"א. יש מדרש, במדרש רבה, פרשת חיי שרה, פרשה ס"א, סימן ג', יש לכם את זה בפסקה ד', בדפי המקורות שלפניכם. המדרש שם אומר, כולם מתו בפרק אחד, למה שהייתה עיניהם צרה אלו באלו. אז או לשון הרע, או שהייתה להם צרות עין בשני. צרות עין פירושו שאני לא יכול לראות בטובתו, בחוכמתו, בהצלחתו של השני. יש לי צרות עין, קשה לי לראות את ההצלחה שלו, את מה שיש לו. והמדרש שם מסיים, אמר להם רבי עקיבא, הראשונים לא מתו, אלא שהייתה עיניהם צרה אלו לאלו, תנו דעתכם שלא תעשו כמעשיהם. החפץ חיים בספרו חובת השמירה, יש לכם את זה בפסקה ו' שנמצאת לפניכם. החפץ חיים אומר שהחטא שלהם היה הונאת דברים. אנחנו נקרא את הפסקה של החפץ חיים, נסביר אותה, ואחר כך ננסה להבין מה קרה שם, מה זה ההונאת דברים הזאת שעליה מדברים.
אומר החפץ חיים כך, וכמה גדול עוון זה בעיני השם יתברך, שלמדנו בגמרא, 24,000 תלמידים היו לו לרבי עקיבא, וכולם מתו מפסח ועד עצרת, עצרת זה חג השבועות, על שלא נהגו כבוד זה בזה. והנה, על עוון הונאת דברים, אין לנו חיוב מיתה. ולכן אנחנו על כורחנו מחויבים להסביר שהיה חילול השם גדול לפני ההמון, שתלמידי חכבים רבים זה עם זה. אז החפץ חיים בא ואומר לי, תדע לך שהדבר העיקרי שהם עברו עליו, האיסור העיקרי שעברו עליו תלמידי רבי עקיבא, היה הונאת דברים. מה זה הונאת דברים? כשאנחנו מכירים את המושג הונאה, אז מיד עומד לנו במחשבה הונאה בממון. הונאה בממון, בפסקה השביעית הנמצאת לפניכם, פסוק בויקרא פרשת בהר, פרק כ"ה פסוק י"ד. מה זה הונאה בממון? אומרת התורה, וכי תמכרו ממכר לעמיתך, או קנו מיד עמיתך, אל תונו איש את אחיו. אל תונו, אומר רש"י, זו הונאת ממון. הונאת ממון, אם אני מסתכל במילון אבן שושן, כל מילון אחר, הונאת ממון פירושו, מה זה הונאה? זה בפסקה ח', הונאה, רמאות, מעשה, שקר ומרמה. זאת אומרת, אני הולך לקנות חפץ ממישהו מסוים, והספר עולה 20 שקל. או מישהו בא אליי, רוצה לקנות ממני ספר מסוים, הספר עולה 20 שקל. אבל אני אומר, תשמע, הספר הזה, יש לו סגולות מיוחדות. הספר הזה יכול להוציא לך את העין הרע מהבית, יכול להוציא לך את השדים ואת המזיקים ואת המחלות, ואני מספר לו על הסגולות, ומי כתב אותו ואיפה הוא הודפס, ואני בעצם עובד עליו. אני מנצל את החולשה שלו, שהוא לא מבין בנושאים שאני מדבר איתו עליהם. ואני מתאר לו את כל הוא לא יודע את מה שאנחנו למדנו בכל השיעורים, מה שהרב מסס הסביר, מה שהרב עוזיאל הסביר, שאין דבר כזה עין הרע, בארץ ישראל אין עין הרע. הרב מסס מסביר שלא רק בארץ ישראל, אלא הכל מידה כנגד מידה. אם אדם טוב יקבל טוב, אם אדם רע יקבל רע. תצילני מעין הרע שאומרים בתפילה, זה תציל אותי, שאני לא יהיה לעין הרע. זה כמו שהסברנו בשיעורים אחרים בהרחבה גדולה. בארץ ישראל הכל מתנהל ישירות מול ריבונו של עולם, בלי מתווכים, בלי שטחנים, בלי כוחות טומאה ושלילה. דברים האלה הסברנו אותם בעריכות, אבל האדם הזה מאמין לי שזה ספר מסוים שאם הוא יחזיק אותו בבית, או איזה ניירות, או איזה קמאות, או דברים כאלה, זה יפתור לו את כל הבעיות. אני מנצל את החולשה שלו, את חוסר הידיעה שלו בתחום מסוים. הוא מוכן לשלם לי על הספר 1,000 שקלים, למרות שהוא עולה 20 שקל. אלא מה? בגלל שהוא מאמין לי לדברים, אני מנצל את החולשה שלו. אז יש לנו כאן מקרה של אדם שמוכן לשלם. ויש לנו אדם שמוכר. אין כאן גנבה רגילה או גזל רגיל במובן הרגיל. ואז אני מוציא ממנו סכום כסף הרבה יותר גדול מהעלות האמיתית של החפץ. זה נקרא בהגדרה ההלכתית הונאת ממון. כמובן שכל הונאה, כל הונאת ממון, זה גם איסור גזל. ישנו מקור נוסף שהוא לא נמצא לפניכם, ואף על פי שכבר הזהירה תורה באיסור גזל, והונאה בכלל גזל הוא, חושן משפט ברש כ"ז, בח, פרישה, עוד דבר האחרונים שם שמסבירים, הוסיפה והזהירה התורה באיסור הונאה, שלא נאמר כיוון שלא לקח בעל כורחו של הנותן, וגם הוא דרך מקח וממכר, מותר. ככה האדם יחשוב, הוא אומר מה, אני סך הכל נתתי לו חפץ, הוא הסכים לשלם, אבל ההסכמה שלו לא נבעה מתוך רצון אמיתי שהוא יודע לקראת מה הוא הולך, וההסכמה שלו נובעת מתוך החולשה שלו שהוא לא מבין בטיב החפץ, הוא לא מבין בדבר הזה במוצר שאני הולך למכור לו, או אני הולך למכור לו בקבוק קולה, עולה 5 שקלים, אני אומר לו לא, זה 40 שקל, כי זה טבעי וזה מרפא בעיות עיכול, להפך, במקום להגיד לו שזה יוצר בעיות, אבל הוא מאמין לי למה שאני אומר לו, והוא מוכן לשלם סכום גבוה מאוד. ניצלתי את החולשה שלו, עברתי על הונאת ממון. זה נקרא איסור הונאה בממון. אותו ביטוי של הונאה בממון, יש לנו גם הגדרה של הונאה בדברים. הונאה בדברים, ולא תונו, פסוק י"ז, ולא תונו איש את עמיתו ויראת מאלוהיך כי אני השם אלוהיכם. שואלת הגמרא, מה זה ולא תונו איש את עמיתו?
למה יש כאן כפל? וכבר לפני כן אמרנו שיש איסור הונאה, ושם התורה דיברה על ממון. ופה ולא תונו איש את עמיתו, על מה מדובר כאן? אז הגמרא אומרת שהפסוק הנוסף לא מדבר על הונאה בממון, אומר רש"י, זה הונאת דברים. זאת אומרת, זה משהו אחר. עכשיו, כשאני גוזל מאדם כסף, אני מוציא ממנו בעורמה, כשאני אומר הונאה, זה מעשה מרמה, זה גזלה, על ידי מרמה הוצאתי כסף במרמה, זה בהונאת ממון. עכשיו, בהונאת דברים רש"י מסביר שלא יקנית איש את חברו, זאת אומרת, הונאת דברים זה שאדם אומר מילים שפוגעות בחברו, מילים שמצערות אותו. אין כאן לשון הרע, אין כאן רכילות, אף אחד לא נמצא לידי, אני יכול להיות גם במקרה כשאני עומד מול האדם לבד, ואני אומר לו, מצער אותו במילים. אז זה אני עבדתי על איסור של הונאת דברים. וכמובן שבהונאת דברים זה צריכה להיות כוונה. עוד מעט נראה את הלשון של רש"י מילה במילה. זאת אומרת, אם אנחנו נפתח את המילון, מה זה הונאת דברים? זה דברי עלבון, גרימת צער בדברים קשים. אז המילה הונאה, אומר רש"י, כאן הזהיר על הונאת דברים, שלא יקניש איש את חברו, ולא יסיענו עצה שאינה הוגנת לו לפי דרכו והנאתו של יועץ. יש כמובן הרבה מה להסביר, מה זה קשור לעניין, שאם אדם נותן עצה שאינה הוגנת לו, הרי אני מצער אותו לא במילים, אלא מהתוצאות של העצה שאינה הוגנת לו. אבל זה דבר נושא נפרד שלא נוגע ישירות לנושא שלנו כרגע. ואם תאמר, ממשיך רש"י, מי יודע אם התכוונתי לרעה, לכך נאמר ויראת מאלוהיך. זאת אומרת, הפסוק פה אומר ויראת מאלוהיך, הקדוש ברוך הוא אומר, אני יודע מה כוונותיך ומה. ממשיך רש"י, היודע מחשבות, הוא יודע כל דבר המסור ללב, שאין מכיר אלא מי שהמחשבה בליבו, נאמר בו ויראת מאלוהיך. זאת אומרת, כל מקום בחז"ל, כל מקום בתורה שכתוב ויראת מאלוהיך, זה פירושו, זה רק במקומות שיש דברים שמסורים ללב. הקושיה כמובן שבולטת מאוד לפנינו כרגע, אם בהונאה של ממון גזלתי מהאדם כסף, והוא שילם על הדבר, בהונאת דברים השאלה, למה אני משתמש באותו ביטוי של הונאה? מה גזלתי ממנו? סך הכל אמרתי לו מילים שמצערות אותו. למה אני משתמש באותו ביטוי של גזלה? ואם יבוא מישהו שהוא לא מתרגש ממה שאומרים לו, אני אומר לו מילים שמצערות אותו. מה גזלתי ממנו? גזלתי בריאות? אחד שלא מתרגש. אז הבריאות שלו לא קרה לה כלום. אומר לנו כאן רש"י, שאם אתה אומר מילים שמצערים את האדם ואתה מתכוון לפגוע בו, עברת על האיסור. מה שאתם מזכירים לגבי כל המלבין פני חברו ברבים, כאילו שופך דמים, אנחנו נתייחס לזה בהמשך השיעור. במלבין זה כמובן, יש בזה גם הונאת דברים, אלא מה שבמלבין פני חברו ברבים זה הונאה לא בין שני אנשים, אלא בציבור גדול. אתה אומר לו מילים שמצערות אותו, אבל לפני אנשים רבים, אז זה פוגע בו וזה הלבנת פנים. עכשיו השאלה היא כזה מובן, בואו נחזור ולסכם את הדברים. בהונאת דברים השאלה היא מה אנחנו גוזלים מהאדם. היה גאון גדול מאוד לפני כ-400 שנה, מגאוני החכמים שהיו באיטליה, הרב משה זקוט, הרמז. החכם הזה היה ראש ישיבה באיטליה, היה גאון בכל התחומים. יש לו פירוש על הזוהר, יש לו פירוש על המשנה, על התלמוד. היה חכם גדול מאוד. ויש לו פירוש על המשנה שנקרא כל הרמז, והחכם הזה כותב דבר נפלא. בפירוש שלו על המשנה במסכת בבא מציעא, פרק ד' משנה י', שם עוסקת הסוגיה בנושא ההונאת דברים. נקרא את הלשון שלו, יש לכם את זה בפסקה ט', ונרחיב את הדברים, נבין את העומק של ההגדרה של החכם הזה. והוא בא לתרץ את הקושייה שהיא נותנת לנו פתח להבין בכלל מה קרה שם אצל תלמידי רבי עקיבא, ואת המושג הזה של הונאת דברים. אומר הרמז בפסקה ט', הונאה, דע שמילת הונאה רצונו לומר גזלה באונס, בין באונס הדע דהיינו רמייה, בין באונס הכוח שהוא גזלת הממון. זה מה שדיברנו קודם על הונאת ממון. ובכללה, אומר הרב משה זקוט, גנבת הכבוד וחמיסת הרצון. ולכן אמרו לגבי אישה,
בבא מציעא נ"ט עמוד א', שהונאתה מצויה. הרמז אומר כאן דבר פלא גדול. זאת אומרת, אומר הרב, יש מושג של אונס הדעת. זאת אומרת, אותו אדם הוא לא מבין את כל המושגים שאני מדבר איתו עליהם, ואני מנצל את החולשת הדעת שלו, אני אונס את דעתו ואני מכריח אותו, מתוך זה, מתוך חולשת הדעת שיש לו, להוציא סכום גדול מאוד על דבר שלא שווה את הסכום שלו. אבל אומר הרב עוד דבר, יש מושג שנקרא גנבת הכבוד, ומושג שנקרא לחמוס את הרצון של השני. איך אני גונב כבוד? שמענו על לגנוב מידע, לגנוב ממון, לגנוב רכוש, המון מושגים. מעולם לא שמענו שלבית המשפט הגיעה תביעה על מישהו שגנב מחברו, גנב ממנו את הכבוד וגנב ממנו את כוח הרצון. ההסבר של הרמז, של הרב משה זקות, הוא דבר כזה. הרי המשנה אומרת במסכת אבות, חביב אדם שנברא בצלם. כל אדם נברא בצלם, אלוהים עשה את האדם. ברגע שאתה אומר שכל אדם נברא בצלם, הקדוש ברוך הוא שנותן כבוד לאדם, מצד הצלם אלוהים שריבונו של עולם מי שלא נתן לאותו אדם, וזה הסבר אחר, מהו הצלם אלוהים שישנו באדם. אבל זה בעצם הכבוד שכל אדם מקבל מריבונו של עולם. ההגדרה של הונאת דברים, אומר לנו הרב משה זקות, ברגע שאתה אומר מילים שפוגעות באדם, בחברך או באדם אחר, ואתה מצער אותו על ידי המילים שאתה פוגע בו, אתה גונב ממנו את הצלם אלוהים שבו, ואתה עובר על איסור הונאת דברים. או לחמוס את הרצון. המורה נמצא בכיתה, והתלמיד או התלמידה מפריעים. המורה אומר לתלמיד איזה מילה שהיא פוגעת, שהיא מצערת אותו, התלמיד באותו רגע כולו מתכווץ, הרצון שלו יורד לשפל, אין לו כוח רצון, אין לו כוח לדבר, כי אמרו לו מילים שפוגעות בו. אומר הרב משה זקות, כמו שבהונאת ממון, אתה גוזל את הממון של השני בעורמה, זה כאילו הוא מקבל תמורה, גם כאן אתה בעצם גנבת את כבודו של האדם, שאת הכבוד הזה הוא קיבל מריבונו של עולם, או גנבת לו, כיפפת לו את הרצון. אם אתה מכופף את הרצון למישהו, אתה רוצה להשיג משהו מהיר עכשיו, על ידי זה שאתה מדכא, אתה גונב, אתה חומס את הרצון של מישהו אחר, אתה עברת על איסור הונאת דברים, שזה איסור חמור מהתורה. מתי קיים המושג הזה של הונאת דברים? באיזה מקרים זה קיים? אז מה היסוד הנפשי של האיסור הזה של הונאת דברים? אז יש לנו פסקה נפלאה, היא נמצאת לפניכם בפסקה י"ג. תמיד דברים של רבי חיים בן עטר, אור החיים הקדוש, בפירושו לשמות, פרק כ"ב, פסוק כ', אור החיים מסביר את הפסוק, וגר לא תונה ולא תלחצנו. אומר רבי חיים בן עטר, היסוד הנפשי שקיים, מתי קיים איסור הונאת דברים? תמיד כשאדם מרגיש, כשאחד מרגיש שהוא יותר מהשני במעמד, או יותר מהשני בחשיבות, תמיד כשאחד מרגיש שהוא יותר ממישהו אחר, שמה יכול להיות האיסור של הונאת דברים. אומר רבי חיים בן עטר באותו פסוק, מביא דוגמה, נקרא את הלשון שלו ונסביר אותה, ונראה לומר על פי ההקדמה הידועה, כאילו רבי חיים בן עטר מסביר למה התורה מצווה באופן מיוחד, אם התורה כבר אמרה, ולא תונו איש את עמיתו, ויראת מאלוהיך כי אני השם אלוהיכם, למה צריכים לחזור ולצוות פעם נוספת אצל גר, וגר לא תונה, הונאה, ולא תלחצנו? למה צריך לחזור על הדבר הזה עוד פעם? אומר רבי חיים בן עטר, ונראה לומר על פי ההקדמה הידועה, כי תשמות בני ישראל הם שורש הקדושה, בני אברהם, יצחק ויעקב, חבל נחלתו יתברך, וכל זולתם, הכוונה אומות העולם, מי שהוא לא מהשורש של אברהם, יצחק ויעקב, וכל זולתם הוא חלק הרע, ולזה לא יקפידו בזלזול אדם שאינו מהם ובהונאתו, לצד שיחשבו שפחות הוא מהדרגת הקדושה, ומזה ייוולד ענפי ההונאה. מה בעצם הכלל הפסיכולוגי שקבע לי פה רבי חיים בן עטר? אומר לי הרב, תמיד כשאדם מרגיש שהוא יותר ממישהו אחר, בדרך כלל זה בעל כלפי האישה, שהוא מרגיש שהוא חשוב ממנה,
הוא במעמד גדול ממנה, הוא המפרנס, הוא המביא, הוא הגבר בבית. ככה יש איזו טעות אופטית, או טעות פסיכולוגית כזאת. או מורה כלפי תלמיד, מורה כלפי תלמידה, מורה כלפי תלמידה, מפקד בכיר מול חייל פשוט. תמיד כשמישהו מרגיש שהוא במעמד יותר ממישהו אחר, שם, אומר רבי חיים בן עטר, שם יש את היסוד הזה של הונאת דברים. ולכן, בגלל הדבר הזה שהאדם מרגיש שהוא יותר חשוב, ולכן הוא מרשה לעצמו להשיג איזה משהו מהיר על ידי זה שאני אומר לו מילה איזה שפוגעת בו או שמצערת אותו. אומר הרב, לכן כתוב ויראת מאלוהיך אני השם. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא אומר, אתה מרשה לעצמך לפגוע בו כי אתה חושב שאתה במעמד גדול ממנו, חשוב ממנו. אתה שוכח ויראת מאלוהיך, אתה שוכח שאני יותר גדול ממך ואני יותר גדול ממנו, ואם אתה פוגע בו, אתה בעצם כאילו פוגע בי. כשאדם פוגע בחברו, זה כאילו פגע בריבונו של עולם, לא כאילו, אלא פוגע בריבונו של עולם. עוד מעט נראה פסקה, דברים מפורשים הארי ז"ל. ובעצם אם אנחנו נתבונן במצוות אחרות, על הנחת תפילין לא כתוב ויראת מאלוהיך. כי להניח תפילין זה הרבה יותר קל, מאשר שהאדם ייזהר מלפגוע בחברו בהונאת דברים. לשמור שבת לא כתוב ויראת מאלוהיך. לשמור שבת יותר קל שאדם ייזהר בכל הדקדוקים וכל פרטי הדברים של שמירת שבת, יותר מאשר שאדם ייזהר מלפגוע, שיאמר מילים שמצערות שפוגעות בחברו. בתפילה, שחרית, מנחה וערבית, לא כתוב ויראת מאלוהיך. על מה כתוב ויראת מאלוהיך? הונאת דברים. זה מראה לנו עד כמה הדברים הם חמורים, עד כמה הנטייה הנפשית של האדם. תמיד יש אדם שהוא מרגיש יותר ממישהו אחר. ותמיד כשיש את ההפרשי מעמדות הללו בתחושה, נקרא לזה בטעות, כי אדם בעצם שוכח שריבונו של עולם יותר חזק ממנו ויותר חשוב ממנו. אבל כשאני נמצא, המפגש הזה בין שני אנשים שאחד מרגיש יותר מהשני, שם יכול להיות ההונאת דברים. זה מה שאומר רבי חיים בן עטר. עכשיו בעצם אדם אומר, רגע, למה אני אומר לו את המילים הללו? המורה אומר, אני רוצה רגע להשיג שיש שקט בכיתה, שתהיה הקשבה בכיתה. לכן אני אומר לו איזה מילים שיפסיק להפריע. ובעצם אותו אדם אומר, אני מתכוון לטובתו, אני מתכוון לטובת הכיתה, שהוא ילמד, אני רוצה לעזור לו. או כשבעל אומר לאישה, לא הכנת לי ארוחת צהריים, את כמו אמא שלך, גם היא עצלנית, אתה פוגע בה, אתה אומר לה מילים שמצערות אותה, אתה אומר רגע כלפי חוץ, אני רוצה לעזור לה, אני רוצה לחנך אותה, אני רוצה שתהיה טובה יותר. הקדוש ברוך הוא אומר, תגיד לי, אתה עובד עליי? ריבונו של עולם אומר, לכן ויראת מאלוהיך בהונאת דברים, כי פה מה הכוונות הפנימיות של האדם? הקדוש ברוך הוא אומר, אני יודע אותם. ולכן, ומכאן אנחנו לומדים שאיפה יראת שמיים נמדדת. זאת אומרת, השאלה היא, מהו אדם דתי? במה נמדדת היראת שמיים? בבין אדם לחברו. ולא כל הדברים של בין אדם לחברו, אלא בדברים של בין אדם לחברו, בדברים שמצויים בעומק הלב. שמה נמדדת היראת שמיים. במילים אחרות, אדם דתי זה לא שיש לו כיסוי ראש. כיסוי ראש זה עוד לא אומר שהאדם הוא אדם דתי. אדם דתי, אדם שיש לו יראת שמיים, זה לא נמדד הכיסוי ראש, אלא נמדד הכיסוי לפה. הכיסוי ללב. מה הכוונות בליבו? האם יש לו כוונות אמיתיות טובות, או שבעצם הוא כלפי חוץ אומר יש לי כוונות טובות, אבל בתוך הלב יש לו דברים אחרים. וזה מהגמרא מוסיפה, ולעולם יהיה אדם זהיר בדמעתה של אישה, משום שהונאתה מצויה. אז גם כאן, חוץ ממקרים חריגים מאוד שהאישה מרגישה יותר מהבעל, היא מרגישה שהיא חזקה יותר והיא יכולה לענות לו, בדרך כלל הבעל משתמש במילים שפוגעות ומצערות, מתוך רצון להשיג שליטה. להשיג שליטה על האישה, להשיג שליטה על הילדים. איך הוא משיג שליטה? הוא אומר מילים שמצערות אותם. ואז המילים המצערות הללו גורמים לאדם להתכווץ, לפגוע לו ברצון שלו, לפגוע לו בכבוד, והוא מפסיק לעשות דברים שלא נוח לאותו אדם שפגע לעשות. אגב, זה אחד הדברים המופלאים. לירושלים יש 70 שמות. אנחנו בעצם מדברים על התקופה, מה שכאן הסביר, יש לזה הרבה ראיות מהתלמוד, מחז"ל, בהרבה מקומות, שתלמידי רבי עקיבא, הדבר העיקרי שהם עברו עליו, האיסור העיקרי שהם עברו עליו זה איסור הונאת דברים. יש לזה הרבה מאוד ראיות, הונאת דברים ביניהם, שהיו תלמידי חכמים גדולים, אבל גם היה הונאת דברים בציבור הרחב. כמובן, כשיש הונאת דברים בין התלמידי חכמים, כמובן שזה מזה לומד הציבור להתנהג כך.
אחד מ70 השמות של ירושלים, אנחנו יודעים שירושלים יש לה 70 שמות מובאים במדרשים. אחד מ70 שמותיה של ירושלים, בצפניה, פרק ג' פסוק א', עיר היונה. מה זה עיר היונה? הפסוק המלא הוא כזה, הוי מוראה ונגאלה העיר היונה. הפירוש הפשוט של הפסוק, ירושלים מגואלת, מלוכלכת ומורדת בהשם. הוי מוראה, מוראה זה מלשון מרה, מרדנות, מרד. מה החטא הגדול של ירושלים שהיא מלאה ממנו ומורדת בהשם בעקבות אותו חטא? עונים המפרשים, העיר היונה, זה התשובה. זה החטא הגדול שהיה בירושלים, ולכן זה אחד משמותיה של ירושלים. המעריק רע על צפניה אומר, מה זה עיר היונה? שכולם מלאים הונאה. היו עוברים על איסור הונאה דברים. הרד"ק, הרב דוד קמחי, אומר, העיר היונה, כלשון הפסוק, לא תונו איש את עמיתו, היו עוברים על הונאה, לא תונו איש את עמיתו. המצודות, מצודת ציון ומצודת דוד מסביר, היונה בלשון הונאה, ויש להתאונן על ירושלים המטונפת ומלוכלכת, העיר המענה ואונסת את הבריות. אז הנה ירושלים קיבלה את התואר שבעקבותיה, בעקבות התואר הזה נחרבה, בעקבות המעשים האלה נחרבה ירושלים, ולצערנו עד היום, כשאנחנו לא מתקנים את הדבר הזה של הונאת דברים, אז כמובן הבניין של ירושלים הוא קשה יותר, הוא איטי יותר, וככל שמתקנים את הנושא של הונאת דברים, אז זוכים לבניין שלם עד שזוכים לבניין המקדש, זה בעצם לתקן את החטא הגדול של ההונאה. בניגוד ללשון הרע ורכילות, ההונאת דברים, בעצם כשעוסקים בהונאת דברים, עוסקים בשורש הנפשי של כל הדברים של בן אדם לחברו. כשאדם לומד הלכות לשון הרע, הוא בעצם לומד איך הוא עוצר את הפה מלומר דבר כזה או דבר אחר, ביטוי כזה או ביטוי אחר. כשאדם חוסם את הפה שלו מלומר דברים מסוימים או רכילות. הלכות לשון הרע עוסקים בכמעט התוצאות, מה שעומד לצאת מהפה. כשלומדים את ההגדרות של הונאת דברים, כאן לומדים את היחס הנפשי של האדם לחברו. האדם פה עובד על המבנה, על האישיות, על הלב שלו, איך הוא יתייחס לחברו, מה הוא צריך לעשות שלא תהיה לו הרגשה של עליונות על מישהו אחר, שמתוצאה מזה הוא יצטרך לומר מילים שפוגעות במישהו אחר. במילים אחרות, ההונאת דברים, זה, אם לומדים את זה לעומק ויהיה בעזרת השם, נקווה שתהיה סדרת שיעורים על כך, פה אדם מתקן ובונה את כל היסוד הנפשי של כל המצוות של בין אדם לחברו. כדי להבין את ההגדרה שאמרנו קודם, כשאדם פוגע בחברו, הוא בעצם פגע לא בחברו, אלא בריבונו של עולם. יש פסקה נפלאה של הארי הקדוש, שבה הוא מגדיר את המושג הזה, שמי שפוגע בחברו, הוא בעצם פוגע בריבונו של עולם. הארי בספר שער הפסוקים, ויקרא ל"ב עמוד ב', יש לכם את זה בפסקה י"א לפניכם, אומר הארי כך, אני אקרא את הפסוק, אני אסביר אותו, אומר הארי, ויקרא י"ט ט"ז, לא תלך רכיל בעמך, לא תעמוד על דם רעך, אני השם. לכאורה יש לי בפסוק הזה 3 דברים שאין ביניהם כמעט קשר בין אחד לשני. לא תלך רכיל בעמך, פירושו, אל תרחל על חברך, אל תדבר עליו דברי רכילות, זה נושא אחד. לא תעמוד על דם רעך, זה נושא אחר. אם אתה רואה שדם רעך עומד להישפך, ואתה רואה שדם רעך עומד להיפגע, לא תעמוד מהצד, אלא תסייע, תעזור, תציל את חברך. לא תעמוד לדם רעך, אני השם. למה צריכים פה לומר לי אני השם? אומר הארי כך, אני אומר את זה בעל פה ואחר כך נקרא את הלשון שלו בפנים. כשאדם מרחל בחברו, מרחל על חברו, ואומר מילים שפוגעות ומצערות אותו, הוא בעצם שופך את דמו. לא תעמוד על דם רעך. רכילות היא שפיכת הדם של חברו. למה כתוב בפסוק אני השם? אומר הארי, הרכילות זה גם לשפוך את דמו של חברו, וכשאדם מרחל על חברו, אני השם, אתה פוגע בי, בקדוש ברוך הוא. כל אדם מישראל הוא בנו של הקדוש ברוך הוא, וכשאתה מצער אותו או פוגע בו, אתה פוגע באבא, אתה פוגע בריבונו של עולם. כל אבא, כששומע שאמרו לבנו דברים קשים, או עשו לבנו מעשים קשים, למי כואב? לאבא כואב. אתה פוגע בחברך, פגעת בריבונו של עולם.
בואו נקרא את הפסקה של הארי, מונחת לפניכם בפסקה י"א. שפיכות דמים. לא תלך רכיל בעמך, לא תעמוד לדם רעך אני השם, ירצה, כי רעך הוא בדמותי וצלמי. ונמצא, כי השופך דם כביכול, כאילו ממעט דמות העליון. וזה סוד אני השם. אומר הארי, לכן בפסוק הזה כתוב אני השם. והוא על דרך מה שכתוב בזוהר, יתרו דף צדי עמוד א', על הפסוק לא תענה ברעך את שקר, דהווה כאילו משקר בקדוש ברוך הוא, דכתיב במשלי כ"ז י' רעך ורע אביך אל תעזוב. על ידי שפיכות דמים אתה ממעט כביכול דמות העליון, הנקרא רע, ועד שם מגיע עוון שפיכות דמים. אז היסוד הזה של הארי, הוא בעצם מסביר לי לא רק את הנושא של שפיכות דמים, הוא מסביר לי גם רכילות, גם הונאת דברים, אלא כל הדברים של בין אדם לחברו. כל פגיעה שאתה פוגע בחברך, אתה במילים אחרות פוגע בריבונו של עולם. אם בעל בא הביתה ואשתו לא הכינה לצהריים, והוא אומר לה, מה את שווה? את לא שווה כלום, את כמו אמא שלך, על כך, ואומר לה עוד איזה מילים שמצערות או פוגעות בה, הוא עבר על איסור הונאת דברים. ההגדרה של האיסור היא כל כך חמורה, אנחנו נראה כמה דברים שחז"ל מסבירים עד כמה החומרה הגדולה הזאת של מי שעובר על האיסור הזה. אבל לפני כן, כמו שאמרנו לפני כן, שבעצם ההונאה תמיד קיים כשאתה מנצל את המעמד שלך ואת החולשה של השני. אותו יסוד בלשון אחרת של הרב הירש, בפירושו לויקרא כ"ה, לפסוקים י"ד י"ז, לשני הפסוקים שעוסקים בהונאת ממון ובהונאת דברים. יש לכם את זה בפסקה י"ד, נקרא את זה כי זה בעצם העומק של דברי רבי חיים בן עטר. אומר רבי חיים בן עטר, למה אדם מזלזל במישהו שהוא לא מעם ישראל, הוא לא מזרע אברהם יצחק ויעקב? אומר הרב, כי הוא מהחלק של הקדושה, ולזה לא יקפידו בזלזול אדם שאינו מהם ובהונאתו. ותמיד כשאדם מרגיש שהשני הוא פחות ממנו, אז הוא מזלזל בו. הרב הירש נקרא את זה בלשון שלו, י"ד. הגדרת המושג הונאה בדפי המקורות שנמצאים לפניכם, ניצול לרעה של חולשת הרע על מנת לקפח אותו. הונאת דברים במסחר היא ניצול חוסר ידיעתו על מנת לקפחו. בהונאת דברים, כל המצער את חברו בדברים עובר בלאו זה, ובייחוד המצער את חברו בדברים שכוונתם הרעה גלויה רק לשמיים. הרי זה דבר המסור ללב. ומשום כך נאמר בייחוד ויראת מאלוהיך. יש צד שווה בין הונאת דברים והונאת ממון. בשתיהן המענה מנצל את חולשת חברו לרעתו, את חוסר בקיאותו בטיב הסחורה או את רגישותו הנפשית. הברכה תלויה בכך שאין אחד מענה ומצער את חברו, שאין אחד מנצל את המעמד שזכה בו כדי לקפח את חברו. זאת אומרת, עכשיו אנחנו מבינים מתי יש ברכה לאדם. ככל שהאדם נזהר לו לצער אחרים, בשמיים מחזירים לו מידה כנגד מידה, ונזהרים לו לצער את האדם. ומה הצער הגדול ביותר שיכול להיות לאדם? כמובן זה בפרנסה, בדמים. ולכן הביטוי כל המלבין פני חברו ברבים כאילו שופך דמים, זה באותה סוגיה בגמרא בבבא מציעא נ"ח עמוד ב'. אין דבר שפוגע בפרנסה. איך אומר הרב? הברכה תלויה בכך שאדם נזהר בכבודו, לא לגנוב את כבודו של חברו, ולא לגנוב את רצונו של חברו. אין דבר שפוגע כמו הונאת דברים. כל הלבנת פנים הרי יש בה איסור הונאת דברים. ולכן, מי ששופך דמים, שימו לב, זה כתוב בלשון רבים, שופך דמים, לא כתוב שופך דם. כשאדם יורה וחברו ורוצח אותו, אז נשפך דמו פעם אחת. לפני כן הוא היה חי, עכשיו הוא כבר לא חי. בהלבנת פנים, כל המלבין לחברו ברבים כאילו שופך דמים. כל פעם שאותו אדם נזכר בצער ובעלבון שהיה לו, שציערו אותו, דמו נשפך מחדש. כל ההרגשה, אנחנו עוד מעט נראה את זה בספרי הפסיכולוגיה, איך הם מסבירים מה עובר על האדם שעובר את הצער הזה של הונאת דברים, את העלבון הזה. ולכן מידה כנגד מידה. כמו שהוא שפך דמם של אחרים, נשפך דמו, ולא רק דמו, אלא גם דמיו, מעותיו, כספו, פרנסתו, זה הדמים של האדם, זה מידה כנגד מידה. אגב, לפי זה הפסוק, ואהבת לרעך כמוך אני השם, לפי הכלל הזה של מידה כנגד מידה, את הפסוק אפשר לקרוא כך, ואהבת לרעך, נקודה. כמוך אני השם, כמוך, לפי דרגת העין טובה שלך.
לפי הדרגה של השמירה שלך על כבודו של הזולת. לפי הדרגה שאתה נזהר לא לגנוב את כבודו של הזולת, אני אתנהג איתך, אומר השם, כמוך. אני, ואהבת לרעך כמוך, ואהבת לרעך, נקודה, כמוך אני השם, כמוך תתנהג עם חברך, אני אתנהג איתך. בואו נמשיך, נראה את הלשון של הגמרא בבבא מציעא נ"ח עמוד ב'. אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי, כולנו מכירים אותו, אין אדם שלא היה על קברו. הרב חיים פלאג'י כותב בשמו של הרב החידה, הרב חיים יוסף דוד אזולאי, מתי זכות של צדיק מועילה? כשאדם בא לקברו של אותו צדיק ולומד משהו מתורתו, ממשנתו, מחוכמתו. אז הנה, עכשיו אנחנו הולכים ללמוד דברים של רבי שמעון בר יוחאי, וזה ייתן לנו את ההזדמנות שבאים על קברו, על מה צריך ללמוד ולהזכיר מתורתו. אמר רבי יוחנן בשמו של רבי שמעון בר יוחאי, גדול הונאת דברים מהונאת ממון, זה נאמר בו ויראת מאלוהיך, וזה לא נאמר בו ויראת מאלוהיך. על פי היסוד הזה של רבי שמעון בר יוחאי, אז הגמרא ממשיכה, רבי אלעזר אומר, זה בגופו וזה בממונו. רבי שמואל בר נחמני אמר, זה ניתן להישבון וזה לא ניתן להישבון. בהונאת ממון, כשאני מוציא בעורמה סכום כסף גדול ממישהו אחר, אני יכול להשיב לו, אני יכול להחזיר לו. כשאני פוגע במילים שפוגעות ומצערות את האדם השני, אומר לנו כאן רבי שמואל בר נחמני בעקבות הדברים של רבי שמעון בר יוחאי, שהונאת דברים לא ניתן להישבון. כמובן אתם מקשים ודאי קושייה, יש לכם קושייה גדולה מאוד, מה זה לא ניתן להישבון? אם אני אמרתי מילה שפוגעת במישהו אחר, אז אני אגיד לו סליחה ונגמר. למה לא ניתן להישבון? אם הוא ביקש סליחה, אז מה הבעיה? חזרתי בי, טעיתי. אם הבעל אמר לאשתו איזה מילה שפגעה בה, יבקש ממנה סליחה, וזהו, למה לא ניתן להישבות? אז רבי שמעון בר יוחאי, זה כמובן אנחנו עוסקים בגדולי חכמי ישראל התנאים, אנחנו מפחדים לדבר עליהם, להזכיר את דבריהם, כל שכן להבין את העומק של הדברים שלהם. לא ניתן להישבות. גם אם תבקש סליחה, אתה לעולם לא תוכל להחזיר ולשנות את הצער שנגרם לאדם השני. יש לנו שיטה מקובצת. שיטה מקובצת זה היה רבו של הארי הקדוש בנגלה, הרב בצלאל אשכנזי, והוא מסביר לי דבר נפלא מאוד. מה זה נקרא, למה לא ניתן להישבות? נקרא את הלשון שלו, אין לכם את זה שבדפי המקורות, אני אקרא את זה מאצלי. אמר רבי יוחנן בשם רבי שמעון בן יוחאי, גדולה הונאת דברים מהונאת ממון, שעכשיו מסביר השיטה מקובצת, שהונאת דברים צער הגוף ועוד, ממון ניתן להישבון, אבל הונאת דברים לא ניתנה להישבון. ואף על פי שאחר כך מרצהו בדברים, מה שהיה היה. אומר השיטה מקובצת, גם אם אתה מבקש סליחה, אישה יכולה לזכור דברים שהבעל אמר לה לפני 10 שנים. היא אומרת, גם אם הוא מבקש ממני סליחה, הרי כשהוא אמר לי את כמו אמא שלך, ואת עצלנית כמוה, ואת כזאת ואת כזאת, הרי היא מרגישה בתוך הלב שזה מה שהוא חושב עליה. גם אם הוא מבקש סליחה, כל הזמן עולה לה במוח, במחשבה, בלב, בהרגשה, מה בעצם הוא חושב עליה, מה הוא מרגיש כלפיה. היא מבינה, היא מרגישה בתוך ליבה, שהוא לא השתנה באישיות שלו, בהתייחסות שלו אליה. זה שהוא מבקש סליחה, זה רק מסיבות טקטיות, זה לא מסיבות אמיתיות שהוא השתנה באופן מהותי. ולכן גם שנים רבות זה יכול עדיין להישאר בתוכה פנימה, ולכן זה מה שהגמרא אמרה, זה לא ניתן להישבון. הפגיעה בכבודו של מישהו אחר, זה רק כמובן אם מתכוונים לפגוע, אבל גם אם הבעל לא התכוון לפגוע באישה, והוא אמר לה את המילים, הצער הגדול שנגרם לאישה יכול ללוות אותה הרבה, או לכל אחר שהוא במעמד פחות מאותו אדם שפגע. אומר השיטה מקובצת, גם כשאתה מבקש סליחה, אמרת מילה שהיא פוגעת, האם הסליחה שינתה את היחס שלך כלפי האדם שפגעת בו? האם השתנה משהו במהות?
האם השתנה משהו באישיות שלך כלפי אותו אדם? האם פתאום התחלת להעריך אותו? לא. אמרת איזה מילה מהפה, סליחה, האישיות שלך לא השתנתה. זה דברים מזעזעים שקשה, קשה, קשה מאוד להקל אותם. אנחנו חוזרים לדברי האור החיים והרב הירש וכל השאר החכמים הראשונים והאחרונים, שהם אומרים שזה מתי האיסור הזה דברים קיים, תמיד כשמישהו מרגיש שהוא יותר ממישהו אחר, ואותו אדם שאמר את הדברים, יכול להיות שזה לקח לו 5 שניות, 10 שניות, הוא פלט איזה מילה בהפה. אותו אדם שכאילו הוא חושב שהוא במעמד פחות מהאדם שפגע, זה מלווה, הוא יכול ללוות אותו שנים רבות, איך מתייחסים אליו, מה מרגישים כלפיו. כשמפקד, מח"ט, מג"ד או גדונר רוצה שמישהו יעשה דבר מסוים כרגע, מיידי, שהאדם יזוז תוך 2 שניות, מה הוא עושה? הוא משתמש באיזשהו ביטוי קשה, והוא, המטרה שלו להשיג על ידי הביטוי הקשה תוצאות מיידיות, שאותו אדם מיד יעשה את מה שאני רוצה ממנו, מה שאני מבקש ממנו. כדי להבין את הדברים האלה של רבי שמעון בר יוחאי, אם זה לא מספיק הדברים הנחרצים, לא ניתן להישבון. יש לכם בחבילה של דפי המקורות, יש לכם את הצילום של הספר מילים כקוצים וברקנים. זה דוקטור מרים הדהן, ספר נפלא שכולו עוסק בנושא של הונאת דברים, בעיקר בהיבטים הנפשיים, בהיבטים הפסיכולוגיים, בהיבטים הרפואיים. העמוד הבא שנמצא לפניכם זה צילום מתוך ספר אחר של אותה מחברת, זה ספר שעוסק בספר פסיכולוגיה, שמנתח דברים מאוד מיוחדים. הספר נקרא מודעות, בעמוד 319. נקרא את הפסקה יחד, את העמוד הזה, הוא מחולק אצלכם ל5 פסקאות. הפסקה הראשונה, אלימות גופנית ומילולית יוצרת שינויים ממשיים במוח. מה שהפסיכולוגים קוראים אלימות מילולית, התורה משתמשת בביטוי הונאה. הונאת דברים פירושו אלימות מילולית. אומרים לנו כאן שזה לא רק איזושהי פגיעה בלב, זה נוצרים שינויים ממשיים במוח לאדם שנפגע מילולית, לאדם שנפגע בהונאת דברים. לאחר שהותקף, נמצא הקורבן במצב של ערנות יתר ומוכנות להתקפה הבאה. מצב זה של ערנות יתר הנובע מפחד ומחרדה גורם לגוף לשחרר הורמוני חירום הקוראים קטכולמינים. פה כתוב קטכולמינים, אבל זה תרגום מאנגלית, והתרגום במילה הזאת הוא לא מדויק. צריך להיות כתוב כאן קטכולמינים, שהידוע שבהם הוא האדרנלין. מעל הכליות של האדם יש בלוטה שנקראת בלוטת יותרת הכליה, או בלוטת האדרנל. הבלוטה הזאת, התפקיד שלה, כשאדם נכנס למצב של פחד, של חרדה, של מתח בזמנים מסוימים, הבלוטה הזאת היא מפרישה הורמונים של חירום כדי שהאדם יוכל להתמודד עם המציאות שנוצרה. ומה שאנחנו כאן לומדים, שגם אדם שנמצא בסביבה עוינת, בסביבה של אלימות מילולית, הבלוטה מתחילה להפריש את ההורמונים הללו, שהם שייכים למשפחה של האדרנלין. פסקה ב', הפסקה השנייה שנמצאת בדף. נוכחותם המוגברת של הורמונים אלו בגוף, זאת אומרת, כשזה קורה הרבה מאוד פעמים, יוצרת שינויים במערכות הגוף. לדוגמה, רגישות יתר של חלקים במערכת העצבים, ושחיקה של המערכת ההורמונלית. האדם הופך להיות רגיש לכל גירוי, ומסוגל להגיב בעוצמה רבה גם לגירויים שאין בהם כל איום לגביו. זאת אומרת, ברגע שאדם נמצא בסביבה שכל הזמן הוא נפגע בהונאת דברים או באלימות מילולית בלשון של הפסיכולוגים, בלשון ההלכתית אנחנו משתמשים בביטוי אחר, שתי מערכות בגוף יכולות להיפגע בצורה קשה מאוד. גם המערכת ההורמונלית וגם המערכת העצבית, מערכת העצבים, שזה כולל את המערכת הסימפתטית ופרסימפתטית. זאת אומרת, זה מערכות של העצבים של הגוף, שהאדם מפר, כל האיזון הנפשי שלו מופר. פסקה ג', ילדים שגדלו בבתים אלימים, לאו דווקא אלימות, לא הרמת ידיים, אלימות מילולית,
נעשים רגילים לרמה גבוהה של אדרנלין בדמם. זאת אומרת, הם רגילים שכל הזמן הגוף מתגונן, כל הזמן הגוף במגננה, והוא מכין את עצמו להתמודד עם הפחד, עם החרדה, עם העוינות, עם האווירה שהוא נמצא בה. אם אדם לא גדל בבית שהוא מלא אהבה, מלא חיבה, מלא שמחה, אז כל פעם שאדם נמצא במצב החרדה, הוא מיד הכל מתעורר לו מחדש. כשהרמה, אנחנו נמשיך לקרוא בספר, בעמוד הזה שמצולם לפניכם, כשהרמה יורדת, הם עלולים ליזום מצבים של מתח, כדי להעלות בחזרה את הרמה לדרגה המוכרת והנוחה. זאת אומרת, אדם שקורא לו הרבה מאוד פעמים, הוא כבר מרגיש לא נורמלי כשהוא לא נמצא במצב של מתח וחרדה. כאילו הוא לא נורמלי. מה זה נקרא אצלו מצב נורמלי? שהוא כל הזמן בחרדה ובמתח. כאשר הם מגיעים לגיל הנישואין, נראים להם האנשים הרגילים והנחמדים כמשעממים, בעוד שהטיפוסים האלימים מספקים להם את תחושות הסכנה והריגוש שאליהן הם רגילים. זאת אומרת, האנשים האלה הנון-נורמליים, הם חושבים שהם הנורמליים, והחברה שסביבם שהיא לא נורמלית. פסקה ד', מאחר שאפילו התקפה אלימה אחת עלולה לגרום לשינויים בלתי הפיכים במוח, פסקה מזעזעת. זאת אומרת, בלי רבי שמעון בר יוחאי, אני לא הייתי מבין מה כתוב פה, וגם הפוך. כשאני הייתי קורא כאן, בלי הדברים של רבי שמעון בר יוחאי, הייתי אומר, אני לא מבין מה כתוב כאן. שאומר לי כאן, זה לא, עונת דברים לא ניתן להישבות. במילים אחרות, הרי חז"ל התכוונו שאפילו פעם אחת, כשאדם נחשף לאלימות מילולית, כשאדם נחשף לפגיעה קשה של הונאת דברים, לא ניתן להישבון. מה זה לא ניתן להישבון? אותו אדם שנפגע, הוא לעולם לא יחזור להיות האדם שלפני כן. זה לא האדם שלפני שהוא נפגע, כמו האדם אחרי שהוא הפך להיות פגוע בעקבות אלימות מילולית. אז אנחנו עכשיו ננסה להבין מה קורה אצלנו בחברה. יש לנו היום כל כך הרבה מחלות נפש. יש לנו כל כך בעיות של ADD ו-ADHD. נכון שהדבר העיקרי זה סיבות מולדות, אבל כשאדם נמצא במגע עם אדם שיש לו הפרעות כאלה ואחרות, הפרעות קשב וריכוז, אפילו בדרגות נמוכות מאוד, והאדם רוצה להשיג תוצאה מיידית שאותו אדם ישתף איתו פעולה ויקשיב, והוא משתמש בביטויים חריפים כלפי אותם ילדים או אותם אנשים, במקום לפתור את הבעיה, הוא מחמיר את הבעיה. בהמשך, בספר, באחד המקומות בספר, היא מסבירה, בעצם, סליחה, לא בספר הזה, בספר הקודם שהזכרתי, היא מסבירה שרוב מחלות הנפש שיש לנו היום, רובם המקור שלהם היא בסביבה של אלימות מילולית. נחזור לפסקה הזאת, לפסקה ד' מתחילתה, מאחר שאפילו התקפה אלימה אחת עלולה לגרום לשינויים בלתי הפיכים במוח. עד כדי כך. ניתן לשער בקלות מה קורה כאשר אדם נתון למתקפות מילוליות או גופניות תמידיות. פעולתו של התוקף עשויה להימשך זמן קצר בלבד. זאת אומרת, האדם שפוגע, יכול להיות שהוא אמר 5 שניות איזשהו משפט. אבל המשפט הזה של 5 שניות יכול ללוות את זה שנפגע 20 שנה. כל כך הרבה סיפורים ישנם, אנשים שזרקו את הכיפה, אנשים שעזבו את היהדות, עזבו את התורה, עזבו כל קשר לתורת ישראל. למה? כי מישהו אמר להם איזה מילה פוגעת. יש סיפור על אדם שהיה מתפלל בכוונה גדולה מאוד, היה מכוון בתפילה, כולו היה דבקות בזמן לתפילה ולימוד תורה. יום אחד עובר מישהו ואומר לו איזה משפט שמאוד פוגע בו, מה אתה חושב את עצמך ומה אתה... אותו אדם שנפגע כל כך היה פגוע וזה ליווה אותו כל כך הרבה זמן, שהוא זרק את הכיפה, זרק את הכל, עזב את היהדות הזה. לקח לו הרבה שנים להבין שבעצם הוא פגע רק בעצמו. אבל התגובה הראשונה, האינסטינקט הראשון, זה תגובה קשה שמלווה את האדם שנפגע. אותו אדם שפגע סך הכל אמר לו את זה, זה משפט דרך אגב, הוא אפילו לא שם לב מה הוא אמר לו. הוא אמר לו את זה, זה 5 שניות. אבל הדבר הזה ליווה אותו במשך תקופות ארוכות מחייו. נמשיך בפסקה, בדף שנמצא לפניכן. פעולתו של התוקף עשויה להימשך זמן קצר בלבד, אולם עצבנותו של המותקף עלולה להיות מתמשכת הרבה יותר. התוקפן יכול לשכוח את התקריות שהוא מעורב בהן במהירות רבה, אולם מוחו של הנפגע וגופו מתקשים לשכוח אותם. פסקה ה', מנקודת מבטו של התוקפן, תגובותיו של הנפגע מוגזמות
מעל ומעבר לכל פרופורציה. אין הוא תופס את ההשפעות ארוכות הטווח שיש להתנהגותו, נעשים רגילים לרמה גבוהה של אדרנלין בדמם. כשאדם גדל בסביבה עוינת, הגוף שלו כל הזמן מפריש את החומרים הללו, את ההורמונים הללו, את הקטחולמינים, וכשהרמה יורדת, הם עלולים ליזום מצבים של מתח כדי להעלות בחזרה את הרמה לדרגה המוכרת והנוחה. כאשר הם מגיעים לגיל הנישואין, נראים להם האנשים הרגילים והנחמדים כמשעממים. בעוד אני יכול לקחת את הבננות, את הפירות, הירקות, להכניס אותם מהחלון, לא דרך הדלת הראשית, לא דרך החצר הראשית, ואז ברגע שאני מכניס מהחלון, הרי הגמרא לימדה אותנו שאני פטור מהפרשה של תרומות ומעשרות. זאת ההלכה. כרגע בואו לא ניכנס לפרטי הפרטים של ההלכה הזאת בתרומות ומעשרות, כי מה שאני רוצה ללמוד בהלכה הזאת, מה שמפריע לי שאני רוצה להבין כאן, זה למה ריבונו של עולם יצר מראש את המציאות, את האפשרות שאני יכול להתחמק מלקיים את המצווה. מראש, ריבונו של עולם, מראש חכמים באים ואומרים לי, תשמע, אתה רוצה להתחמק מקיום המצווה, בוא נלמד אותך מה לעשות, איך להתחמק מקיום המצווה. תכניס מהחלון, תכניס מכאן כל מיני פתרונות איך להתחמק מהמצווה. והשאלה היא פה, היא ברורה מאוד וחריפה מאוד. למה מלמדים אותי מראש מה האפשרויות שלי להתחמק מהמצווה? כאן אנחנו רואים דבר מהגמרא הזאת, דבר מאוד מאוד מעניין. שהרבה מצוות מהתורה, כאן הבאנו דוגמה על תרומות ומעשרות, אבל יש הרבה מאוד דוגמאות. אין כמעט מצווה בתורה שמראש לא מלמדים אותי דרך כלשהי איך לקיים אותה ברמה המינימלית, איך לקיים אותה בעורמה, בתחמנות, שאני לא אצטרך יותר מדי להשקיע בה. אין כמעט מצווה שאני לא יכול לקיים אותה ברמה של המינימום של המינימום של המינימום. וריבונו של עולם וחכמי ישראל בכל הדורות מראש בכוונה נותנים לי את כל האפשרויות. יש לך את האפשרות הגבוהה ביותר, ויש לך את האפשרות הנמוכה ביותר המינימלית לקיום המצווה. ולמה ריבונו של עולם עשה את זה? התשובה היא פשוטה. ריבונו של עולם אומר, תראה, אני לא רוצה דתיים בכוח. המטרה שלי לא שאנשים יקיימו את המצוות בגלל שאני אמרתי. אני לא רוצה שאנשים יקיימו בגלל שכתוב בשולחן ערוך או בגמרא אני אעשה. לכן ריבונו של עולם מראש נותן את האפשרות להתחמק. והקדוש ברוך הוא אומר, אני אנהג איתך מידה כנגד מידה. אני נותן לך את האפשרות לקיים במינימום או במקסימום. אם אתה מחפש כל דבר איך לעשות במינימום, ריבונו של עולם אומר לאדם, גם אני יחפש איך לעשות לך את הדברים בשבילך, לבריאות, לבריאותך, פרנסתך, בניך. אתה מחפש איך לעשות מינימום, גם אני יחפש איך לתת לך את המינימום. מראש נותן לך את כל האפשרויות. תעשה כך או תעשה כך. אתה מחפש להגיע למקסימום, ניתן לך את האפשרות. גם הקדוש ברוך הוא אומר, גם אני אתנהג איתך במקסימום. עכשיו אנחנו חוזרים להגדרה הזאת של הונאת דברים. בהונאת דברים, אדם יכול ללמוד את השולחן ערוך חושן משפט, הלכות הונאה בסימן רש כ"ח, אסור להונות בדברים ולגנוב דעת הבריאו, זה סימן בשולחן ערוך, ואדם יחפש איזה סעיפים בשולחן ערוך, איך הוא יכול לעשות דברים ולא לעבור על האיסור בשולחן ערוך בהונאה. אבל יש כאן שתי מערכות נפרדות. יש את המערכת של השולחן ערוך, שזה ההלכתית שעליה נידונים בעולם הבא, ויש את המערכת של מידה כנגד מידה. אם אדם גורם צער לחברו, והוא לא נכנס לאיזשהו סעיף בשולחן ערוך של הרב יוסף קארו, אבל הוא ייכנס לסעיף של מידה כנגד מידה. איך שהגמרא כאן אמרה, בהפרשת תרומות ומעשרות, אתה רוצה להתחמק? בוא נלמד אותך מה לעשות כדי להתחמק. אבל תדע לך, אם אתה מתחמק, ריבונו של עולם ינהג איתך מידה כנגד מידה. גם הוא יודע איך להתחמק. לפי היסוד הזה, זה מה שהסברתי באריכות בשיעורים על עין הרע. הרב מסס אומר, הרב שלום מסס, רבה הראשי של ירושלים ב-25 שנים האחרונות ו-30 שנה רב ראשי במרוקו, אומר הרב מסס, אין דבר כזה עין הרע. עין הרע הכל תלוי באדם. אם האדם יש לו עין רעה, מה שהגמרא אמרה 99 מתים מעין הרע, זה לא עין הרע של אחרים. הסוגיה הזאת לא לומדים אותה כפשוטה.
זו אותה סוגיה ששייכת למערכת של האגדות של חז"ל, שלא לומדים אותם כפשוטם. ופירושו של דבר שהכל תלוי באדם. אם האדם יש לו עין רעה, ריבונו של עולם יגלגל עליו רע. בחייו, שאלתי את הרב מסעס בחייו, הוא היה מורי ורבי ואיתו שנים רבות, דברים קשים או עצות, התלבטויות היינו עושים יחד איתו ואצלו. שאלתי את הרב, למה הרמב"ם, כל הסוגיות בתלמוד שעוסקים בעין הרע, הרמב"ם השמיט לחלוטין, אין להם זכר בספרי הרמב"ם. אמר לי הרב, הדבר פשוט, כתבתי את זה בספר בכמה מקומות, גם בחמה שמש, גם בשמש ומגן. הרב אומר, הרמב"ם מסביר את הסוגיות של עין הרע, שהכל תלוי באדם מידה כנגד מידה. לפי האם יש לו עין רעה, יקבל רע. כשיש לו עין טובה, יקבל טוב. ואדם שיש לו עין טובה, גם אם יהיה מיליון עיניים יסתכלו עליו, לא יקרה לו כלום. ולכן הרמב"ם משמיט את הסוגיות, היות והכל תלוי באדם, בהתנהגות שלו, לא צריך לכתוב את זה. תתקן את מידותיך, ולכן זה נקרא מידות. יש מידה קטנה ויש מידה גבוהה. יש מידה קטנה של עין טובה, ויש מידה גדולה של עין טובה, וגם הפוך. אומר הרב לכן מסביר, זה ההסבר של הרמב"ם, וככה חכמי מרוקו. גם הרב שלום מסעס, גם הרב יוסף מסעס, הסבירו אם אדם רוצה להוציא עין הרע ממנו ומביתו, לא על ידי כל מיני כישופים ושיטות, אלא יתקן את העין טובה שלו, יתקן את ההונאת דברים שלו. אדם יכול להגיד בהונאת דברים זה לא נכנס לסעיף ההלכתי, אין בעיה, זה לא נכנס לסעיף ההלכתי, אבל זה נכנס לסעיף, למערכת של מידה כנגד מידה. המדרש אומר כל המידות בטלו, חוץ ממידה כנגד מידה. בעניין הזה, בהתייחסות ישירה לדבר הזה, מנורת המאור. מנורת המאור, הרב אבוהב, בנר ב' כלל ה', זה גם בחלק ב', סימן נ"ח פסקה ג', אומר הרב כאן מביא כמה דוגמאות בכמה עניינים, על הזהירות של דברים של בן אדם לחברו, שאדם ייזהר מלא להלבין פני חברו ברבים וכו'. אבל הרב מסכם דברים נפלאים במהדורה הזאת, שביחס להונאת דברים, הרב אומר מי שנזהר מלצער אחרים כל ימיו, גם מהשמיים ישיבו לו כמידתו ולא יצטער לו מבניו אחריו ולא יקבל צער בכל מיני צורות. נקרא את הלשון שלו, של מנורת המאור, שהוא בעצם מסכם את כל הכללים של המערכת המקבילה למערכת ההלכתית של הונאת דברים. אומר הרב כך במנורת המאור, נקרא מילה במילה. ואם יזכה להינצל כל ימיו מחטא זה, האל יתברך יצילהו מכל צרה, ויצאו ממנו בנים הגונים, כמו שמצינו שאירע לתמר, כי בזכות שהייתה מפלת עצמה לשרפה, כדי שלא תלבין פני יהודה, זכתה ויצאו ממנה מלכים ונביאים. אז הנה, אומר הרב, אדם שזוכה להינצל כל ימיו מהונאת דברים, הקדוש ברוך הוא מידה כנגד מידה, יציל אותו מכל צרה, ויציל אותו מצער שלא ייגרם לו צער מבניו, נכדיו ומהבאים אחריו. זה הכללים, זה שתי המערכות, זה שני היסודות של בן אדם לחברו, של הונאת דברים במערכת המקבילה. עכשיו אני מבין, בדור שלנו הדברים האלה מאוד מאוד קשים להבנה, מאוד קשים להשגה, ולכן כדי להבין את הדבר הזה אנחנו צריכים דבר אחר, שבעצם זה שיעור על הכאת ענישה והכאה בחינוך. יש על זה שיעור נפרד, שיעור שלם. אנחנו נלמד גמרא שתסביר לנו את הדבר הזה שקשה לנו מאוד לקבל את זה בדור שלנו. אנחנו יודעים שאבא שמכה את בנו הגדול עובר על איסור. זו סוגיה בגמרא. הגמרא אומרת על שפחה של רבי יהודה הנשיא, ראתה, ההוא גברה, ראתה איזה אדם מסוים שמכה את בנו הגדול. זה גמרא במסכת מועד קטן, דף י"ז עמוד א'. אומרת הגמרא כך, שפחה של בית רבי מהי, דאמתה דבר רבי, האמה של רבי יהודה הנשיא, חזיתה להוא גברה, ראתה אדם מסוים שדהווה מחה לבנו הגדול, שהיה מכה את בנו הגדול, אמרה אותה שפחה, להווה ההוא גברה בשמתה. אותו אדם חייב נידוי. למה? הוא עבר על איסור משום לפני עיוור לא תיתן מכשול. דתניא, למדנו בברייתא, ולפני עיוור לא תיתן מכשול, ומכה לבנו גדול, הכתוב מדבר. אנחנו יודעים שיש הרבה מאוד מקורות בחז"ל, בשולחן ערוך, במדרשים, שכן יש מקום להכאה. זה לכאורה. יש בשולחן ערוך, באורח חיים, בהלכות בין המצרים, תקנ"א, סעיף י"ח,
השולחן ערוך אומר שם שצריך להיזהר מי"ז בתמוז לתשעה באב, בכל מיני דברים. השולחן ערוך גם שם כותב לו ללכת יחידי, שאדם לא ילך במשך היום, בזמנים מסוימים. השולחן ערוך שם מסיים, ולא יכו התלמידים בימים ההם. אז אנחנו רואים שכל השנה כולה יש מקום לאיזושהי הכאה, לכאורה. גם ביורד דעה בכמה מקומות ישנם שיש מקום להכאה. אבל לעומת זאת, השולחן ערוך בהלכות כיבוד אב ואם, השולחן ערוך אומר ככה: אסור לאדם להכביד עולו על בניו ולדקדק בכבודו עמהם, שלא יביאם לידי מכשול, אלא אם חול ויעלים עיניו מהם, שהאב שמחל על כבודו מחול. ובסעיף הבא, בסעיף כ', המכה לבנו גדול, היו מנדים אותו. זה בהתאם לסיפור הזה שלמדנו עכשיו בגמרא במועד קטן דף י"ז, שהשפחה של רבי יהודה הנשיא אמרה שהרי עובר לפני עיוור לא תיתן מכשול. ברגע שהאבא מכה את הבן הגדול, הבן הגדול לא יקבל, הוא לא ירוויח כלום מהמכות הללו. להפך, המכות הללו הם יוצרים אצלו מרדנות כלפי האבא. ואם אני יוצר מרדנות של הבן כלפי האבא, והבן כולו רוצה להתמרד, או שהוא אומר, או שהוא מתמרד נגד האבא, אני הכשלתי אותו בלפני עיוור לא תיתן מכשול, הכשלתי אותו שהוא לא מקיים מצוות כיבוד אב ואם. הרמה על הסעיף הזה בשולחן ערוך אומר, ולא נקרא גדול הדבר הזה רק אחרי כ"ב שנה או כ"ד שנים. זאת אומרת, או 22 או 24. זאת אומרת, עד גיל 22, לכאורה, מה יוצא מפה? זה סוגיה בגמרא, אז זה בנוי על דברים של הסוגיה בגמרא בקידושין דף ל' עמוד א'. יוצא מפה מהרמה שעד גיל 22 או עד גיל 24, כך כותב הרמה לפני 450 שנה, לכאורה עד הגיל הזה אין מרדנות של הבן כלפי האבא. השולחן ערוך לא כותב גיל. הרמה מתבסס על סוגיה בקידושין דף ל'. עכשיו הגמרא מביאה שתי דעות של רבי יהודה ורבי נחמיה על הפסוק חנוך לנער על פי דרכו. אחד מהחכמים האלה אומר מ-16 ועד 22, בלשון הגמרא שם משיצר ועד 20 ותרתן. דעה אחת זה מ-16 עד 22 אין מרדנות, לפי פירושו של רש"י שם בסוגיה. והשני אומר מ-18 ועד 24 עדיין אין מרדנות, ואז אפשר עדיין לחנך. אומר רש"י, מסביר שם רש"י שמעל גיל 22 יש לחוש שלא יבעט, והפירוש הזה אומר רש"י שם זה העיקר. בעצם השולחן ערוך השמיט את הגיל. למה השולחן ערוך השמיט גיל? הסיבה היא פשוטה. כל המטרה של מכות, כשחכמים דיברו על מכות, לא משנה איפה בחז"ל, כשדיברו על מכות, הם התכוונו כשהמכה משיגה איזושהי תוצאה. המכה משיגה הכנעה, רצון להשתנות. יש גמרא, ברכות דף ז עמוד א', אמר רבי יוחנן לשמו של רבי יוסי, הכוונה לרבי יוסי בן חלפתא, טובה מרדות אחת בליבו של אדם יותר מכמה מלכויות. וריש לקיש אמר יותר מ100 מלכויות, שנאמר תחת גערה במבין מהכות כסיל 100. מה זה טובה מרדות אחת בליבו של אדם? מרדות זה לשון רידוי והכנעה, שאדם שם ליבו מאליו. זאת אומרת, אם אדם נכנע, זה שווה יותר מכל המכות. זאת אומרת, כל המטרה של המכות, רש"י מסביר על המילים תחת גערה במבין, תחת גערה באדם מבין, זה יותר טובה מהכות כסיל 100. זאת אומרת, כל המטרה של המכות זה ליצור איזו הכנעה, זה ליצור רצון אצל האדם שקיבל את המכה, ליצור אצלו איזשהו רצון להיות טוב יותר, מחונך יותר, רצון לעשות טוב יותר. אבל אם המכה משיגה בדיוק את המטרה ההפוכה, אם על ידי זה שנותנים מכה, יוצרים אצל השני, במקום הכנעה, משיגים מרדנות, אז לא רק שלא קיימתי מצווה, מה בעצם למדתי מכל הסוגיות הללו, של הכאה ומהשולחן ערוך ומהגמרא במועד קטן, אני הולך על חבל דק. אם נוצרת מרדנות, אז אני עובר על איסור, ולא רק שלא קיימתי מצווה. ולכן החינוך בדור שלנו זה אחד הדברים הקשים ביותר. הרב עוזיאל, הרב הראשי הראשון של מדינת ישראל, כבר לפני 80 שנה הוא כתב שאין יותר היתר להכות אף ילד. זאת אומרת, זה לא היום. כבר עשרות שנים אומר הרב, מגיל קטן ישנה כבר מרדנות של הילד. ואם ישנה מרדנות, אני לא משיג את המטרה. הרב היה מנהל תלמוד תורה בירושלים, תפארת ירושלים, וכשהוא נכנס ללמד ולהיות המנהל בתלמוד תורה, הוא שינה את הכללים במקום. ישנם סיפורים על תלמידים שלו שכתבו את זה אחר כך בספרים. זיכרון מאיר, יש ספר על הרב עוזיאל, ושם התלמידים שלו כותבים שכשנכנס הרב עוזיאל הוא שינה את כל הכללים במקום. זה לא בגלל שהגמרא השתנתה, לא בגלל שההלכה השתנתה, אלא הגמרא קבעה את הכללים שכל המטרה של בחינוך של הכאה זה רק אם נוצר תגבורת, עידוד, נוצר רצון גדול יותר אצל השני.
מה זה נקרא לעודד? זה רצון לעוד אצל האדם ששמע, שקיבל את המכה. אבל אם ישנה מרדנות, אני לא מקיים מצווה, אני עובר על איסור. הגמרא בסוף מסכת סוכה אומרת, שוטה דיינוקה בשוקה, או דאבו או דאימה. שוטה זה שיחה, דיבור. שיחה של תינוק, של ילד בשוק, או מהאבא או מהאימא. היום, שיחה של תינוק בשוק זה מהאבא ומהאימא ודאי שלא. האבא היום זה הטלוויזיה, או האינטרנט, או הוידאו, או כל מיני מרעין בישין שכמה ימים היום. זה לצערנו, זה האבא והאימא האמיתיים שמשפיעים על הרבה מאוד ילדים שנמצאים בחברה. וילד שהוא ספוג הרבה מאוד חוצפה, שמתחילה עוד 9 חודשים לפני הלידה, שהוא ספוג מכל האווירה שקיימת, זה גורם להתמרדות כבר בגיל קטן. יש שיעור שלם שהקדשתי לנושא הזה של ענישה והכאה גופנית לצרכים חינוכיים. ולכן, היות ואני לא משיג את המטרה, אז הרבה לפני בית המשפט העליון שפסק שלא מקים, כבר באו גדולי חכמי ישראל וככה חינכו, ככה הסבירו. אז כל זה נובע בעקבות המציאות שלנו, בעקבות משיכה חוצפה יסגה. סוף הגמרא, סוף סוטה, סוף מסכת סוטה. יש שם רשימה של דברים, מה קורה באותה תקופה שיש הרבה מאוד חוצפה. ולכן ההתמודדות היום בדור שלנו בחינוך זה אחד הדברים הקשים ביותר. אתה צריך להתמודד עם מרדנות ועם חוצפה, ואתה צריך להתמודד עם דברים, אתה מוגבל מבחינת האמצעים שיש לך. אמצעי הענישה הם כמעט ולא קיימים. אתה צריך בעצם הרבה מאוד אהבה והרבה מאוד תחכום והרבה מאוד כדי להשפיע על השני ולא לגרום לו למרדנות ושיתעורר אצלו במקום הכנעה או רצון לעשות, אלא להפך. ולכן הנושא הזה של הונאת דברים בדור שלנו, כשיש לך מציאות כל כך מסובכת, בקלות אפשר ליפול במלכודת הזאת שאני מנסה להשיג תוצאות מיידיות בחינוך על ידי מילים או מילים שמצערות או פוגעות באדם השני כדי להשיג את המטרה. ואנחנו רואים שהתורה באה ואומרת איסור הונאת דברים פירושו שבחינוך אין קיצורי דרך. לעולם אסור להשיג שום דבר בחינוך על ידי זה שאני מכופף את הרצון לאדם השני. לעולם אסור להשיג שום דבר על ידי זה שאני מכופף את כבודו של האדם האחר שהוא נמצא במעמד פחות ממני ואני מרגיש שאני יותר ממנו ומותר לי לכופף לו את הכבוד. כשאני מכופף לו את הכבוד ופוגע בו, אני פוגע בריבונו של עולם, כמו שלמדנו במהלך השיעור. לעולם אסור לחנך על ידי זה שאני משפיל את רצונו של מישהו אחר, או אני משפיל את כבודו של מישהו אחר, לא רק שלא קיימתי מצווה, עברתי על איסור מהאיסורים החמורים ביותר שישנם. אחד הדברים הבודדים שכתוב ויראת מאלוהיך אני השם זה הונאת דברים. ולכן הנושא הזה עדיין צריך ללמוד אותו בהרחבה. מה העונש על הונאת דברים, ולמה יש שם, התורה מתייחסת לזה בחומרה הרבה יותר גדולה מאשר דברים אחרים. אנחנו נראה בשיעורים הבאים בהונאת דברים, שבנושאים הללו ובאיסורים הללו של הונאת דברים, העונשים הם הרבה יותר חמורים מאשר דברים של בין אדם למקום. יש ביטויים אצל הרבה גדולי חכמי ישראל ראשונים ואחרונים, שאדם שנכשל בהונאת דברים, היחס של ריבונו של עולם והמהירות של העונש היא שונה לחלוטין. אם בדברים שבין אדם למקום יש לריבונו של עולם סבלנות, בהונאת דברים אין סבלנות לריבונו של עולם. היא רצון שהדברים הללו צריך לשמוע אותם הרבה מאוד פעמים כדי להתרגל מה זה לא לגנוב ולשמור על כבודו של השני, לא לגנוב לא את כבודו ולא את רצונו, כאילו זה מושגים חדשים שלמדנו אותם עכשיו, שאנחנו לא רגילים אליהם. כדי להקל אותם צריך הרבה מאוד לחזור עליהם. בלי הרב משה זקוץ, שהיה מגאוני חכמי ישראל אז לפני 400 שנה באיטליה, לא היינו מבינים למה התורה משתמשת במילה הונאה גם בממון וגם בדברים. אז אומר לי הרב, פה זה גניבה של חפץ, פה זה גניבה של רכוש, ובהונאה זאת גניבה של כבוד, זה גניבה של רצון. כשאני מדכא את הרצון של השני, אני לא מעודד אותו, אני לא גורם לו לרצון לעשות עוד, אלא אני משפיל לו את הכבוד. כל דבר שאני משיג על ידי זה שאני משפיל את כבודו ורצונו של השני, אני עובר על איסור הונאת דברים שהוא מהאיסורים החמורים ביותר. כשאדם ילמד את הדברים האלה ביסודיות של הונאת דברים, הוא בעצם ילמד את הבסיס הנפשי של כל הקיום של המצוות של בין אדם לחברו. שבוע